מה שבא בא, מה שבא בא, מה שבא בא, מה שבא סבבה, מה שבא בא, מה שבא בא, מה שבא בא, מה שבא סבבה. הלכתי קילומטרים לא שאלתי למה 36 חודשים נתתי להם שמה בסדר עבר, אני לא עושה דרמה רוצה לספר כל העיר הזו. That's interesting. Well, I hope you like prison food. That's where you're heading right now. Well, I got one thing to say to you. חלמתי חלום ואני מחפש את הפשע שבו אני אמצע ואף אחד לא השאיר לי קשר קופצו של הבריכה אבל אין במים ערום על הבמה וכולם פתחים לי את העיניים שרוצים אומרים לי יאללה בוא שזה מגיע לכסף פתאום הבוס לא פה אף אחד לא ייתן לך מסגרת ביטוח עד שהכסף לא ביד שום דבר לא בטוח כל כך הרבה התמכרויות שבא לי להקיא קפה שחור סיגריות בלי סקס for free מי אני מה אני רוצה להיות נשק את היד וזורק את הקוביות חותך את החיים בלי לעודד מסתיר סימנים שהולך ולמד רציתי צמחוני בסוף טורף בשר הבטחתי לעצמי לא לוותר על שום דבר חשבתי איזה כיף כבר לסדר לי את הקופסה מוציא עוד תירוץ זה נשאר על הקופסה לחבק שעון ל9 קם ב9:40 לאחר שבלי פגישה ומאשים את הפקקים חולה על כדורגל אבל לא רואה משחק. All rise. Judge Brown. Be seated. You're being charged of mischief, resisting arrest, and disturbing the peace. How do you plead? Sir, I don't plead guilty. Not guilty? The bailiff may intervene. Go ahead, sir. How do you plead? Do you want me to stand? Stand up. I don't plead guilty. My little Bo Peep Cole lost her sheep, and Rip Van Winkle fell a hell asleep. And out of chilling summer in Wonderland, Jack serving Jill bucket in his hand. His damn at the stage making that sound. The turntables might wobble, but they don't fall down. I think these boys should get 100% on this project.